שערי מטבע, אינסטגרם נגד טיק טוק. הרבה פעמים אני שומעת, יש לי 10,000 עוקבים בטיק טוק, וזה מרשים, נכון? כולם מדברים על זה שטיק טוק הוא פלטפורמה שבה הכי קל לקבל חשיפה ועוקבים, ואינסטגרם קצת פחות. אבל אם זה באמת נכון, בואו נעשה רגע השוואה ונבין מה זה באמת אומר. כשחושבים על ההבדל בין טיק טוק לאינסטגרם, צריך לזכור שהם שתי רשתות חברתיות שונות, עם אלגוריתם ומנגנון חשיפה שונה. בטיק טוק, האלגוריתם עובד על חשיפה רחבה ומהירה. כל תוכן יכול להתפוצץ ולהגיע למיליוני צפיות, גם אם יש לכם מעט עוקבים. זה אומר שמספרים גבוהים יותר נראים קלים להשגה. באינסטגרם, החשיפה תלויה בקהל הקיים ובמעורבות שלהם. כל עוקב הוא חלק מקהילה שנבנית לאורך זמן. מעורבות כאן שווה יותר מבחינת כוח והשפעה. לכן מספרים באינסטגרם הם מדד לאיכות ולא לכמות. אז לפי בדיקות שעשיתי, מעמד המספרים. 10,000 עוקבים בטיק טוק זה רף כניסה סטנדרטי. 10,000 עוקבים באינסטגרם נחשב רף גבוה שמסמל התחלה של מקצועיות. אפשר לחשוב על זה כמו שערי מטבע. עוקב אחד באינסטגרם שווה לבין 5 ל10 עוקבים בטיק טוק. המסקנה? זה לא עניין של מי יותר טוב, זה עניין של מה המטרה שלכם. בטיק טוק קל להגיע לכמויות, אבל באינסטגרם כל עוקב הוא איכותי. כל זה במידה ולא הרסתם לעצמכם את האלגוריתם בבוטים, עוקבים קנויים, פרגונים מזויפים מאנשים שלא באמת חלק מהקהילה שלכם. ואל תשכחו, טיק טוק הולכת להיסגר בארצות הברית, זה הולך לשנות את כל חוקי המשחק. אהבתם? מכירים מישהו שחשוב שהוא ידע את זה? שתפו הלאה.